כחלק מהניסיון להעביר לאלו שמעוניינים בכך חוויות ממה שקרה כאן ב-48 ולפני, הפיקו יוצרים פלסטינים סיור קולי ביפו. סיור שמנסה להעביר אותן חוויות באמצעות קולות וצלילים. השבוע לקחנו טלפון ואוזניות ויצאנו לסיור בעבר, בשכונת מנשיה, השכונה היפואית שוקקת החיים שנותרה ללא זכר. זה גן הכובשים, היסטוריה חקוקה במרחב. פעם היה פה אזור בנוי, איפה שעכשיו מגרש המשחקים והעצים, היו פעם בתים, חנויות, איפה שגינת הכלבים כאן מקדימה, היה בית ספר. האפליקציה מתארת את מה שקרה פה במרחב הזה, היא מחיה אותו. כל הפארק הזה הוא בעצם בנוי על הריסות השכונה, שהם נדחפו בבולדוזרים לים, וזו הסיבה שבים מאחורינו אין חוף, אין חול, אלא הוא בעצם כולו סלעים. זה לא תוצאה של הטבע, זה תוצאה של ההרס. וכל מי שהולך בפארק הזה, הוא בעצם דורך על השרידים של השכונה. בהתבסס על רעיונות עם פליטים פלסטינים ממנשיה, כתבו יוצרי הסיור הקולי סיפור בדיוני, אשר מומחז על ידי שחקניות, שחקנים ואמני סאונד. מה שאתן רואות לפניכם זה לא סתם מסגד. חסן בק, שהיה מושל יפו, בנה אותו כדי להבטיח את התפשטותה של יפו צפונה ולחסום את התפשטותה של תל אביב לעבר הים. אם ככה, האזן, ההזמנה לתפילה שאותה אתן שומעות עכשיו, היא לא הצלילה היחיד שבוקע מהצריח הזה. משתמשים בו כדי להודיע הודעות, לשדר נאומים פוליטיים וגם יורים ממנו. צלפים משתמשים בו כעמדה ויורים ממנו אל רחובות תל אביב. המסגד הזה, בניגוד למסגדים אחרים באזור של תל אביב יפו, נשאר על כנו. יש אומרים שהוא נשאר על כנו בזכות קשרים פוליטיים. הוא מאפשר לנו לזכור שהייתה אוכלוסייה פה שלמה מסביב. ניתן להוריד את הסיור הקולי בעברית, ערבית ואנגלית מהאתר echoingyafa.org.